אקשן. כמתמודד נפש, אני יכול לומר שהרבה מאוד פעמים אני שומע את המשפט הבא כמו, אבל אתה לא נראה. אז אני מצטער שאין לי קרניים, אבל המחלה הזו היא מחלה שהיא שקופה. אנחנו בתור בעלי ידע מניסיון, יש לנו את הכוח בידיים להראות את הדרך אל האור, להראות את הדרך איך לצאת מהמשבר. המסר העיקרי שלי ומה שאני רוצה להעביר הלאה, זה שזו זכותנו לקבל עזרה, וזאת חובתנו לשבור את השתיקה. יש המון המון דברים שקשים בהתמודדות עם הבחנה פסיכיאטרית, אבל לא צריך להוסיף לקושי הזה הפחדה ובושה ולהסתיר. אני מרגישה שבדיוק במצבים כאלה, במצבי משבר, במצבי התמודדות קשים, מי שכבר יודע, מי שכבר מכיר אותו, את עצמו ואת הכאב שלו, יכול להתנהל קצת יותר ביעילות במצבים כאלה. כל כך חשוב לשמוע סיפורים של תקווה ושל התגברות. זה יכול כל כך לתת כוח. ומתוך זה אני מאמינה שיש לנו הרבה מה לתת לאנשים שעוד לא היו במצב הזה, ולאנשים שעוד זה חדש להם. זה לא סוף העולם להיות מוגדר עם הגדרה פסיכיאטרית, ומצד שני, לקחת את זה מספיק ברצינות. ודווקא עכשיו, בתקופה הזאת, עוד יותר חשוב לדבר על הדברים, עוד יותר חשוב להביא את הסיפורים האישיים שלנו, כי עוד ועוד אנשים מצטרפים למעגל בריאות הנפש. היחיד מתחבר לקולקטיבית ואנחנו נושאים את הטראומה ביחד. בהרצאה שלי בעצם אני מדברת על איך ילדי שדרות גדלים לתוך תופת. שאנחנו ההורים של שנת 23 הם אותם ילדים של שנת 2003. כל המדינה שחווה עכשיו מין טראומה קולקטיבית. אני מרגישה שאני מין שוחה שם המון זמן, ונכון, אני לא איש טיפול, אבל אני יכולה כיום, אחרי התהליך שעברתי בקורס, באמת להיות פה עוגן עבור אנשים, ולהיות פה סיפור הצלחה ולהראות להם שאפשר לחיות עם טראומה, אפשר להתמודד ואפשר גם להצליח ולעברר את הטראומה ולתרום מעצמי לאחרים, מההצלחות שלי, ולעבוד דוגמה לחוסן וכוח. אני חושבת שתמיד זה חשוב ידע מניסיון, ותמיד זה חשוב לשמוע, וגם מהצד שמשתף וגם מהצד שמקשיב. היום במיוחד, בגלל ההיקף של האירוע שכולנו חווינו. אתם חיים במדינת ישראל, אז אתם בטח יודעים שאנחנו חיים במדינה פוסט-טראומטית. אחד מתוך שלוש עוברת תקיפה מינית, ואם זה לא טראומה מהטרדה מינית, אז זה טראומות מהצבא, טראומות מפיגועים, טראומות מפשוט המציאות חיים שאנחנו חיים בה. היום צריך לטלטל את המערכת, כי אנחנו בתקופה לא פשוטה, שלהרבה אנשים אין מענה. יש כל כך הרבה זכויות שמגיעות לנו בתור מתמודדי נפש, ולא הרבה אנשים מודעים לזכויות האלה, לא הרבה אנשים יודעים איך למצות אותם. והזכויות האלה הן קריטיות לבריאות שלנו, ל-well-being שלנו, ואני פה כדי לחלוק את הסיפור האישי שלי, בתקווה שאני אעורר השראה באנשים אחרים, וגם הם ירצו לקבל עזרה ולהחלים. וזה מה שאנחנו רוצים בעצם לעשות, לעורר אנשים, להיות הקרקע אחד של השני, ולא לעבור דברים לבד. בתוכנית בעצם למדתי ללטש את סיפור החיים שלי, על מנת שהוא יוכל להוות איזושהי השראה. אני כאילו במאחורי הקלעים, אתה מבין? אני מדברת איתכם על איך להרצות, אבל אני פחות. ללמוד לספר את הסיפור שלך בצורה נכונה, סיפור שאפשר להעביר אותו במסר ברור, ולתת קול לאנשים שלא יכולים לדבר. זה זכות להיות בחדר עם קבוצת אנשים כל כך אמיצים שהם מאפשרים לשתף את הסיפור שלהם ויכולים לתת כל כך הרבה כוח ותקווה לאנשים אחרים דרך השיתוף הזה. איך את חושבת שאנחנו יכולים להיות אור עכשיו? אנחנו מסיימים את הקורס ויוצאים לעשייה. אני ממש חושבת שהאור בעצם נובע מעצם ההיות והכנות שאנחנו מביאים איתנו כשאנחנו באים ושמים את הקישקה על השולחן. למדתי להקים את עצמי מחדש ולהבין שיש בי המון כוחות ואני יכולה להיות אחלה צינור לאחרים ולהיות מין אור כזה לאנשים אחרים שעכשיו מתחילים להרגיש דברים שאנחנו כבר
יודעים לשחות בהם יפה מאוד. להכיר עוד אנשים שמתמודדים, ומתמודדים בצורה שהיא מעוררת השראה, לחזק אותי כל יום. ואני רק מודה על זה. אז תודה לכם, שאתם קבוצה כזאת מדהימה. אני חושבת שאפשר ללכת להרצאה על בריאות הנפש, ולשמוע מספרים ונתונים ומחקרים ותיאוריות, ואפשר גם בסיפור להיכנס ישר ללב ולעשות שינוי אמיתי. ואני חושבת שיש לי את הזכות הזאת לבוא ולדבר ולשתף ולתת איזשהו קול ואומץ. אני מרגיש שהפתיחות והשיתוף זה מעורר איזשהו משהו שמביא לעוד שיתוף ועוד פתיחות, ויוצר איזשהו דינמיקה שאפשר לדבר על דברים שלא תמיד נעים לנו לדבר, לא תמיד נוח לנו לדבר, אבל חשוב לדבר. ומתוך זה, מתוך השיתופים, מתוך המאבקים שלנו, אנחנו נתחזק כאינדיבידואלים, כאנשים וכחברה. זה דבר שצריך לקרות ביחד, זאת אומרת, השילוב של הידע המקצועי ושל הידע מניסיון, שזה מה שהמרצים של שיח יודעים להביא, זה השילוב מנצח כדי להצליח להיכנס ללב ולעשות באמת שינוי באיך שתופסים אנשים שמתמודדים גם במערכת וגם בציבור באופן כללי. ואני באמת מקווה שכן נוכל לעשות שינוי, כי בגלל זה אני החלטתי בעצם לרצות מהניסיון שלי. הייתי כל כך הרבה, אני כל כך הרבה שנים במערכת, ומשהו חייב להשתנות כבר. אחד הדברים שאנחנו מנסים להניע לפעולה, לקחת את נושא בריאות הנפש ברצינות, ולטפל בזה, למצוא אנשים שיכולים לעזור לנו, בין אם זה משפחה, בין אם זה עם אנשי מקצוע, בין אם זה קהילה. אני חושב שלבד זה מאוד מאוד קשה, וככל שיש לך עוד אנשים שלוקחים חלק על מנת שתוכל להגשים את הרצונות שלך ואת השאיפות שלך בחיים, זה בעצם כל פעם איזשהו מי שנותן עוד דחיפה קטנה כזו על מנת שתוכל לפרוץ ולהגשים את עצמך.